בכל מקרה, הרשות חייבת לדעת על זה. כן. בכל מקרה. עכשיו, אני קבעתי איתו לדבר איתו, יש לי את הטלפון שלו גם. קבעתי איתו לדבר איתו עוד שבוע. אתה מוכן? יש לי שאלה. תראה, אתה מוכן, אני רוצה להבין לפני, תראו, אם אתה מוכן, אם תגיד לו, למשל, לעשות איתו פגישה בסוסיה, יראה לך איפה אדמה. כן. אתה מוכן לזה? אם הרשות גם רוצים להתערב ולתפוס אותו בשטח. אז אני אסביר לו שאני, זה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה. איך שאני מקבל, אני ישר מודיע לך.